בואו נעשה ככה איזה, תעשה לנו עצירה קטנה כדי שנוכל לראות. נעשה, תעצור לנו פה רגע. כן. תסתכלו משמאלכם על המבנה הכתום היפה הזה, זה גן ילדים, זה גן דקל שלנו, זה גן חובה. למה אני מראה לכם אותו? מכיוון שהוא הגן הממוגן הראשון במדינת ישראל שנבנה ממש ממוגן מהיסוד ועד הגג. הגן הזה נבנה לפני מבצע עמוד ענן, שזה לפני 2012, זאת אומרת כבר ב-2011 התחילו לבנות אותו. היום כל מערכת החינוך שלנו נמצאת, כן, שמאלה, באנו לכאן 70 משפחות, כולן היו חקלאיות. היום אנחנו 240 בתי אב, עם הפנים קדימה להרחבה שנייה שאולי ראיתם, אולי לא, אנחנו נראה אותה כשנצא מהמושב של עוד 70 משפחות. תבינו, זה הולך להיות מושב של 300 וכמה משפחות, ובתכנון שכבר הופקדה תוכנית לעוד 145 מגרשים. בסוף נהפוך להיות מועצה מקומית, אבל אנחנו לא כל כך רוצים, כי אנחנו רוצים לשמור על הצביון החקלאי. עכשיו אתה מחנה ממש כאן, תיכנס ככה לפני, מאחורי האוטו הזה, יש לך בדיוק חניה לאוטובוס. יופי. אנחנו נרד לתצפית קצרה, תלכו אחריי, אנחנו הולכים פה ממש... וואי, וואי, וואי. לשם כך התכנסנו פה. זו הייתה הנכדה של פרץ. היא מדברת על החיים שלה שסוניה גידלה אותה. היה מאוד מעניין לשמור. צד אחר של... לא יירו אותה. כן. כן, אתה לא נסעת? Person in Africa, it's better to be a Syrian refugee in Europe, you know, all these things are better than to be a poor person.